תפסיקו לרגע לרוץ בטירוף ותשאלו למה. למה בשנות ה-40 עם עגלה רתומה לסוס היו מגיעים מהרצליה לתל אביב בתוך 35 דקות? והיום, 80 שנים אחרי, ברכב חדשני, לוקח להגיע מהרצליה לתל אביב אותו זמן ואפילו יותר. ולמה מערכת החינוך שלנו פועלת באותה הצורה עוד מימי המהפכה התעשייתית? בתקופה ההיא, אז היא פעלה בעולם תעשייתי, שהיה זקוק לאנשים צייתניים, שלא צריכים לחשוב אלא לעשות רק את מה שאומרים להם. העולם מתקדם, הכל השתנה, ובתי הספר משום מה עדיין עובדים באותה צורה. הגיוני? לפני 250 שנה היה מחסור אדיר בסחורות ומזון בעולם, ונוצר שינוי חברתי, שבו צמחה השיטה הכלכלית חברתית שאנו חיים בה עד היום, הקפיטליזם הדמוקרטי. באותה תקופה, לכל אחד הייתה עבודה במשרה מלאה, כי את הכל עשו בידיים. אז למה בימינו, כאשר מכונות מייצרות הרבה יותר מהר ובזול מבני אדם, בפועל אפילו רכישת מזון בסיסי בסופר יכולה להוות אתגר לאדם מן המניין? ולמה אנחנו עדיין נדרשים לעבוד כל כך הרבה ימים ושעות? ולמה המרדף אחר הכסף רק הולך וגובר? גם אתם רוצים תשובות? הצטרפו לפרויקט ולוס, העמותה לשינוי מודרני בתחומי הכלכלה, הסביבה והחברה. כי יש מספיק שפע לכולם.